שירה, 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 לא, זה מכוון אליי, זה מצלם בווידאו, תמשיך, תסיר אחר, זה ממשיך, בסדר, להמשיך, אני נגע בכלום. וואי, אבל אני לא רואה כלום, בקושי, בסדר, בקושי, בסדר, בגלל השמש קשה לראות. יופי, הנה. קח ופלה, מייקל. מזג האוויר יפה, שמש. קח ופלה. הנה, פה. ברים. תיזהרו רק על הקפה. ופלים. גן עדן, אוהל, תצלמי את האוהל. אהוד, אתה רוצה ופלה? תצלמי את האוהל. אכלתי אחת. תצלמי את האוהל. אני צריכה לעשות לך, עוד מעט אני אעשה לך לאכול. תצלמי את האוהל. ורבותיי, גן עדן, נכון, שירה? גן עדן, תראו איזה שמש, תראו את האביב, את הפריחה של ה... של הפרחים. תראי את הפריחה, תצלמי את הפריחה של הפרחים. רבותיי. מייקל, בוא. רבותיי. יפה, עכשיו שיסתכלו עלינו. פה זה גן עדן. פה. צודק? יופי. עכשיו. רגע, אני רק הולך לשאול פה. יפה, יפה. יפה, יפה, יפה.